אוקיי, מצבו הרפואי של האסיר חליל עוואודה הוא גרוע ביותר. אנחנו מדברים על בן אדם שלא אכל ולא שתה במשך 150 יום. מסרב, הוא שותה רק מים בעצם, והוא מסרב לתוספת של ויטמינים, מלחים וסוכר. הוא סובל מחולשה מאוד מאוד קיצונית. יש לו אטרופיה מאוד, בבדיקה שלו יש לו, הוא מבולבל, יש לו ירידה מאוד קשה בזיכרון. יש לו ירידה קשה בראייה עם תנועות לא רציניות של העיניים מסוג ניסטגמוס שמצביעות בעצם על חוסר חמור בויטמינים, בעיקר ויטמין B1, תיאמין, שגורמת גם לחוסר שיווי משקל ונפילות. הוא לא מסוגל לרדת מהמיטה כבר כמה שבועות. חליל, בשיחה איתו, הוא אומר שהוא בעצם לא רוצה למות. הוא פתח בשביתת רעב בבקשה לשחרר אותו, שיחזור הביתה, כי הוא במעצר מנהלי, ללא שום משפט, ללא שום, הוא דורש בעצם שחרור מיידי. הוא אומר שכל עוד הוא בהכרה, הוא לא מעוניין בקבלת טיפול רפואי או תוספת של ויטמינים ומלחים, אבל ברגע שהוא בעצם יאבד הכרה, הוא מבקש שהצוות הרפואי יעשה את מה שדרוש בשביל להציל את חייו, כי הוא לא חפץ במוות.